של שמפו. אוקיי. ולהעביר אותו ככה, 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 על כל הצדדים. עם האצבעות? כן, ולשים על כל הצדדים מים, וזה ירד למטה. אוקיי. רגע, לא להמשיך? כן, שימי קצת מים שירד על כל הצדדים. אני אגיד לך עוד משהו. אני גדלתי בישראל. בישראל מלמדים אותנו לפחד מערבים. אין מה לעשות. שרוצים להרוג אותנו. לא, אבל את יודעת מה אני מתכוונת. נכון? אז לא... זה גרוע לשמוע את זה ככה, אבל זה האמת. וזה הדדי, תאמיני לי, וזה ככה. ואנחנו גדלנו שהיהודים רוצים להרוג אותנו. זה ככה, מאמי. השנאה, כן. נורא, נכון? שנאה. הבאתי פיתה עם זעתר, איריס, חביבתי. עבודת בית, כן. הבאתי לך פיתה. ומה את חשבת, כשגדלת בוואדי, מה חשבת על יהודים, נגיד? לא, כלום, מאמי. לא הייתה לנו איזה זה, אבל תמיד אמרו לנו, תזהרו, וזה, וככה. ועובדה, הנה, את נמצאת אצלי, ו-80% מהאוכלוסייה שלי, הקליינטים, הם יהודים. נכון.